טוב, זה לא זה. יובל, תקראי אליי. שלום לכל הילדים. מה שלומכם? תודה שהתפניתם ובאתם לעזור לי להחליט איך לברך את כל משרתי חיל האוויר לשנה טובה. למי יש רעיון? אנחנו חתמנו על ברכה שאתה תחלק לכל משרתי חיל האוויר. שנבנה רובוט ענקי, יעבור בין הבתים וישלח שנה טובה. שנה טובה. שהכוכב של בן 66 יקרא ברכה בשמיים. מטוס קרב ומסוק קרב יעברו בשתי שורות. מצוין. כל הלוחמי של 669 יחלקו שנה טובות. ועומר, מה אתה אומר? אתה נראה לי זומם פה משהו. תוריד את הוואטסאפ. שיהיה לי וואטסאפ בשנה החדשה, זה ייקח עוד כמה שנים. רגע, אולי תירגעו. פשוט תגיד שנה טובה. זה רעיון טוב. אני רוצה לומר לכם, משרתי חיל האוויר, פשוט שנה טובה. לברך אתכם ואת בני המשפחה, גם את המלשבים שלנו, את המשרתים, כמובן את אנשי המילואים ואת המשפחות שלנו, בשנה טובה, שתהיה לנו שנה קלה יותר, שכולנו נזכה לבריאות ולחוות צמחות. החיל ימשיך ויסגשג ויתן מענה לכל האתגרים הביטחוניים, ושכולנו נחוש את אותה תחושת מחויבות לביטחון מדינת ישראל, את הלכידות, את הרעות ואת הערבות ההדדית בית אנשי חיל האוויר, ושפשוט יהיה לנו שנה טובה. אז מה דעתכם שנרים כוסית? מי אוהב שוקו? אחד, להחזיק את הכוס חזק שלא תשפך, אחרת מה חייכס שהשולחן יתלכלך. מה אני שותה? שוקו. Oh, people.